שלום לכולם, כאן עומרי בוזגלו, והיום בסרטון אני רוצה להציג לכם כלי מעניין שלא הרבה אנשים מכירים, שעוזר לנו למצוא עסקאות נדל"ן לפי בניינים. אז בואו נתחיל. בשורת החיפוש בגוגל אנחנו נקליד GovMap, זה בעצם אתר ממשלתי, וניכנס לתוצאה הראשונה שלנו. אחרי שאנחנו ניכנס, כל המפה תוצג בפנינו, ואנחנו צריכים פה למקד את שם הרחוב. אפשר שם רחוב, אפשר גם שם רחוב פלוס כתובת מדויקת עם מספר. לצורך העניין, רשמתי את שם הרחוב, אני אלחץ פה על שכבות, בצד ימין יש לי ריבוע כחול עסקאות נדל"ן, ברגע שלחצתי, כמו שאתם רואים, המפה נצבעת לי בצבע כחול. בעצם כל הריבועים הכחולים זה בניינים עם עסקאות נדל"ן. מה שאני עושה, אני עכשיו אקח את המפה ויכנס בזום אין לתוך הכתובת או הבניין המדויק שאני רוצה לראות בו את העסקאות האחרונות, ואני אקח את החץ הקטן הזה ואשים אותו על הבניין שאני רוצה, וכמו שאתם רואים, אני יכול לראות ממש, הנה 5 חדרים, 4 חדרים, אני רואה פה את כל העסקאות, בצד ימין יש לי את התאריכים של העסקאות, מתי העסקאות האלה נחתמו, וממש ככה אני יכול להבין אינדיקציה של בכמה אני יכול למכור, או אם אני קונה דירה בשכונה, אני יכול לראות בכמה אני יכול לקנות, כמה דירה כמו שאני רוצה לקנות, נמכרה ממש לאחרונה. עכשיו, בנוסף, אפשר לראות ממש עסקאות לפני המון שנים אחורה, בעצם כל בניין, אפשר ממש לראות את כל היסטוריית המחירות שנעשו בבניין, גם שנים אחורה, את מי שזה מעניין אותו. וזהו, זה הכלי המגניב הזה. אם אתם קונים או מוכרים דירה, ממליץ לכם בחום להיכנס לאתר הזה ולהבין בכמה אפשר למכור או בכמה אפשר לקנות. שיהיה בהצלחה.